אני יכול להגיד לכם משהו בקשר לדבר הזה שנקרא אופנוע. אני בגיל היום 33, אני בגיל 17, לא יותר ממני חולה אופנועים, 16-17. אני יכול להגיד לכם שהיה לי הונדה 900, DR350, היה לי ימה, טרקטורון, היה לי כל מה שאתם חושבים אי פעם שילד צעיר רוצה ואוהב. אבל בגיל כמעט 18, הבן אדם אולי שהכי אוהב אותך בעולם בא אליך ואומר לך את המשפט הבא, הייתי מאוד אוהב לנסוע בשטח, מאוד. הייתי נסוע בדיונות של נס ציונה, זה היה ה-highlight שלי, זה היה אהבה גדולה. אתה מרגיש, אתה גם לבד עם עצמך, זה עוד יותר כיף. אבל אז בא אליך הבן אדם אולי שהכי אוהב אותך בעולם ואומר לך, תקשיב, אם אתה עולה על הרכב הזה בכביש, אתה לא הבן שלי יותר. אם אתה עולה על הרכב, על האופנוע הזה בכביש, אתה לא הבן שלי יותר, אתה יכול לשכוח מזה. אתה לא תעשה אותי אמא שכולה. אתה לא תעשה את המשפחה שלך, חס ושלום, כבר לא תהיה לך משפחה יותר, אם יקרה לך משהו הכי קטן. זה מאוד מתקשר לשיעור שלנו היום. מאוד. שאמא שלי באה אליי ואמרה לי, אם אתה עושה את הדבר הזה, אתה כבר לא תהיה הבן שלי יותר. אני אגיד לכם משהו, אני מאז לא עליתי על אופנוע גם בשטח יותר. כי לא יכולתי לסבול את זה שבגלל הנוחות שלי, שבגלל הכיף שלי, שבגלל ההוואי שאני כל כך אוהב, אני אגרום אי פעם צער למישהו אחר. אם יקרה לי משהו. כי אולי אני כבר לא אהיה חד שלום, אולי אני כבר לא אהיה פה.